מה הולך? אנחנו באים לעוד יום משחק, הפעם נגד בית"ר, נגד בעצם, אני חושב, היריבה העיקרית שלנו לעונה. פעם בית"ר מגיעה בכושר יותר טוב מאיתנו. עשינו תיקו במשחק האחרון, הם ניצחו את נתניה, ובכלל הם נראים יותר טוב מאיתנו. למרות שהם לא נראו כל כך טוב נגד מכבי נתניה, עדיין יותר טוב מאיתנו. בכל מקרה, הפעם אני יושב ביציע אחר, הפעם אני יושב בכסף, אני מלווה את אבא שלי, כי בן דוד שלי, שהוא בדרך כלל מלווה אותו במשחקים, לא יכל. אז הפעם אני נמצא בכסף, וככה אני רואה את המשחק. באמת, הפעם עם מבחינת ראייה, זה המקום אולי אחד הטובים שיש. אף אחד לא יכול להסתיר לי, אני יכול לעמוד כמה שאני רוצה. אז אני מקווה שזה גם יעזור לסרטון. עשיתי כבר סרטון אחד כזה נגד באר שבע, ואני מבחינתי אהבתי את הסרטון הזה. בכל מקרה, אחרי המשחק הבית האחרון, הגענו פעם מוקדם יותר כדי לא לאחר כמו פעם שעברה, אז ההרכבים מאוד לא פורסמו, אז אני אעדכן שפורסמו הרכבים, אז יאללה. טוב, אז אלו הרכבים: גלאזר, מבוקה, דו סנטוס, גרשון, בן ארוש, אלברמן, דוטדינוב, קיאט, חיו, סולליך ורודביץ הפותחים. הרכב שאין לי דעה באמת עליו, יכול להיות טוב, אבל אני חושב שבאמצע יש לנו קצת בעיה, אין לנו קישור אחורי חוץ מאלברמן והוא מאכזב, אז יכול להיות יותר טוב. בנוגע לבית"ר, נראה שהם הולכים יותר על הצדדים, חן עזרא, עידן ורד, סאבו גם. כמובן שבניון וז'ורג'יניו לא משחקים, שזה לדעתי טעות מבחינתם, בעיקר ז'ורג'יניו כמובן. אני חושב שגם אצלנו לדוגמה, אני חשבתי שבניון לא מתאים ליותר מ-30 דקות, אז טעות מבחינתם לוותר על ז'ורג'יניו שחשוב באמצע. בכל מקרה, מקווה שנעזר את המשחק הזה, הולך להיות משחק קשה. יאללה.
לא עצבני, אני רק מבואס מהשער הזה. לא ששיחקנו טוב, אבל הגענו למצבים וניסינו. רואים על השחקנים שהם רוצים, הם מנסים. מה עשה? עכשיו אני חושב שצריך להכניס את אוואן. בכל זאת זה גם נגד בית"ר, אז יש את הקטע הזה שנגד בית"ר שחקנים ערבים כובשים, אבל לא הביא לזה, צריך להכניס עוד התקפה, צריך לתקוף, צריך לכבוש. בית"ר נותנת לנו לשחק ונצחה במתפרצות, קצת פחות או יותר מה שעשתה לנתניה, מקווה שהתוצאה תהיה שונה, אז יאללה. יאללה. אבוקה ואימון הצ'אן שיסגרו, כאילו יש לנו משהו לראות. זוהי משפחה, אנחנו נזיין אותך, נבעט אותך רחוק מכאן, ואם צריך נתחיל הכל מההתחלה. טוב, אז אני כבר בבית, וכמו שבטח שמתם לב, לא צילמתי את שרית הציום, כי אני יצאתי באצטדיון בדקה 85, ועוד יותר כשהבנתי שבניון עומד להיכנס, ואני החלטתי פשוט לא להיות שם. גם ככה אני אפאתי בנוגע לתוצאה, למרות שאני מבואס לגמרי, אבל אפאתי בנוגע לקבוצה. אז לא רציתי להישאר ולראות את בניון נכנס למשחק. העדפתי בשביל עצמי לעזוב את המגרש, ולכן יצאתי לפני הזמן. בנוגע למשחק, אני מצד אחד מבואס על המחצית השנייה, מצד שני אני מסתכל על המחצית הראשונה, ואומנם זה לא היה מכבי חיפה, אבל זה היה יחסית לא רע, במיוחד עם לוזון, בקבוצה של לוזון. אז המחצית הראשונה הייתה בסדר גמור, קיבלנו שער שלא היינו צריכים לספוג, עם ריבאונד של קרן, שאני לא מבין למה לא עומדים שני שחקנים מחוץ לרחבה, וכולם בעצם ברחבה. כל השחקנים שלנו נמצאים בתוך הרחבה, והשחקנים של בית"ר פנויים מחוץ לרחבה, ואין אף אחד שילחץ את השחקן שיקבל את הכדור. אלברמן זה פרווה לגמרי, הוא לא טוב. זה לא רציתי להגיד בסרטונים הקודמים, למרות שזה מה שחשבתי. אלברמן ממש לא טוב. אלברמן מהמחזורים הראשונים שהוא עוד היה בסדר ועוד אני. ואני עוד חטאתי ואמרתי שנראה שהוא טוב, אז הוא לא טוב. הוא על הפנים והוא לא מתאים. אז בכל מקרה, במחצית הראשונה הגענו למצבים, קליימן תפס יום, אבל אז הגיעה המחצית השנייה. ופתחנו את המחצית השנייה ממש גרוע. כאילו נראינו אותו דבר כמו שאנחנו נראים כל העונה. הגענו לאיזה מצב אחד, ואז במתפרצת קיבלנו את השער השני. כאילו עד השער זה מה שהיה במשחק. אני לא זכור לי עוד מצב במחצית השנייה עד השער של בית"ר
באמת הגענו וסיכלנו את השער וספגנו את השער, ואז טיפה התעוררנו. בסופו של דבר, בכלל המשחק, שיחקנו לידיים של בית"ר. נכון שהשוער שלהם די הציל אותם, אבל בית"ר בנתה על התקפות מתפרצות ונתנו להם את זה. מבוקה שבקושי חוזר, בן ארוש בצד השני על הפנים. בכלל שיחקנו לידיים שלהם ששלטנו במשחק, והם בהתקפות מתפרצות. הם עשו את זה נגד נתניה בהצלחה, הם עשו את זה עכשיו נגדנו גם בהצלחה. אז זה משהו שדי מפריע לי, כי ברגע שהם לא עלו עם ג'ורג'יניו, אני חשבתי שזה מה שהם הולכים לעשות. אז כאמור, השיטה של בית"ר עבדה. נכון שגם השוער שלהם תפס יום, אבל היינו צריכים לעשות יותר, לראות יותר טוב. זה דברים שאולי לא קשורים למצבים שמגיעים, אבל מעבר, זה תנועה של שחקנים שלא עושים. ועוד משהו, במחצית הראשונה ראינו, אני ראיתי שחקנים שמנסים ובאמת נותנים את הכל. אז קיבלנו שם בדקה 45, כי באמת זה לא היה קשור למחצית ואי אפשר לספוג במצב כזה, אבל ראינו קבוצה שמנסה, ולא ראיתי את זה במחצית השנייה. לא יודע, הם היו יותר פרווה, וכאילו משהו השתנה במחצית ואני לא יודע למה, וזה מה שבייס אותי. כי כמו שתמיד אמרתי, אפשר להפסיד, צריך לדעת לשחק. אז מחצית ראשונה הפסדנו, ובכל זאת יצאתי מבואס בגלל השער, אבל לא מאיך ששיחקנו. אבל מחצית שנייה, נכון שהגענו למצבים, אבל רוב המצבים הגיעו ממש בסוף. אז לכן אני יוצא מהמשחק הזה ממש לא מרוצה, ואני חושב שבזה אני אסיים את הסרטון. תודה רבה שצפיתם. אם שאלתם למה אני משתמש כל הזמן באותו תמונת סרטון, אז פשוט כי הגיע הזמן שהוא ילך הביתה. אין מנוס שהוא ילך הביתה, זה לא יעזור לנו אם הוא יישאר. אז לכן, עד שהוא לא הולך, אני משאיר את התמונת נושא איך שזה. טוב, אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון. ניסיתי לצלם במחצית השנייה, רוב החומרים לא היו משהו, אז לא שמתי. אז אם נהנתם ואתם לא רשומים לערוץ, אשמח אם תירשמו. בכל מקרה, תודה רבה שצפיתם. תודה.